שלום, כוזרי א' סמרווה. וכי יש במופת הכרעה. מופת הכוונה הוכחה. לא מה שנקרא היום אותות ומופתים, אלא מופת זה הוכחה. האם הוכחה? אפשר להחליט שזה נכון. מה הנושא? כי אנחנו התחלנו לדון בפסקה סמרבית בטענות של אריסטו היווני. קודם דנו בטענות של כל מיני עמים אליליים, קדומים, פרימיטיביים. אבל עכשיו אריסטו אומר, תראה, אריסטו הוא לא ירש חוכמת הדת. הוא לא זכה לגילוי מן השמיים, הוא לא בא במגע עם התורה, ולכן אין טענות אליו, שהרבה דברים הוא לא יודע. החוכמה האנושית היא טובה מאוד, אבל היא חלקית. היא תלמידה קטנה של הגילוי האלוקי. אנחנו לא נגד השכל, אבל זה מוגבל. ולכן, מה אתה רוצה ממנו? זה היה בפסקה סמר ג', פסקה סמר ד'. אז מה אם הוא לא זכה לגילוי אלוקי? הוא לא בא ממגע עם התורה. אבל אם הוא אומר דברים בחוכמה, בשכל, בדעת, בהיגיון, אז למה שלא נקבל מה שהוא אומר? הוא אומר, תראה. לחץ את עצמו בסברות לא הגיוניות. כלומר, שהעולם הוא קדום. זה מוקשה. זה לא הגיוני. קדום הכוונה תמיד היה, נצחי. אז מאיפה הוא בא? תמיד היה. אבל מה הסיבה? אחרי כל דבר יש לו סיבה. זה עמוד השדרה של המדע, הסיבתיות. כל דבר יש לו סיבה, כל תוצאה יש סיבה, כל סיבה יש תוצאה. אז מה אתה רוצה לומר? שכל דבר קטן יש לו סיבה, העת הזה נפל, חוק הכבידה. אבל כל העולם, כל העולמים, כל ההוויה, זה בלי סיבה. מה, זה לא הגיוני. הוא אמר דברים לא הגיוניים. מה, אבל הוא אדם מאוד הגיוני. אבל לא הייתה לו ברירה. הוא לא מאמין בראשית ברא אלוקים. אז הוא נדחק לומר דברים לא הגיוניים. אז מצד אחד, אנחנו לא באים אליו בטענות. מצד שני, הדברים שהוא אמר, אין להם רגליים. זה, הוא עושה רציונליזציה
למפרע. כלומר, יש לו הנחה יסודית שהעולם לא נברא, אז אחר כך הוא לוחץ את עצמו בכל מיני הוכחות כדי להצדיק את זה למפרע. זה לא שיש לו מהלך שכלי והוא מגיע למסקנה שהעולם קדום. הוא מניח שהעולם קדום, ואז הוא מגייס נימוקים. אז לכן, זה לא אובייקטיבי, זה לא אמיתי. אם הייתה לו מסורת שהעולם נברא, וזה מסורת אמיתית מוחלטת, הוא היה מגייס נימוקים להסביר איך העולם נברא. גם זה צריך לגייס נימוקים. למה צריך נימוקים? ריבונו של עולם הוא רוחני, העולם הוא גשמי. איך ריבונו של עולם הוא רוחני? בורא העולם גשמי. גם זה צריך הסברים. היה מגייס שכל להסברים האלה. ולכן, מה שאתה שואל? בגלל שלא הייתה לו מסורת, אז לא נקבל מה שהוא אומר. נכון. הוא דחק את עצמו להצדיק את ההנחה שהעולם קדום. אמר הכוזרי, וכי יש בה מופת הכרעה, אבל באופן כללי הוכחות, זה מקבלים הוכחות? האם אפשר להוכיח דברים? אולי בכלל הוכחות זה לא שווה כלום. אולי זה סתם. שאלתי אותך, עכשיו אני שואל עבור. קודם שאלתי, מה, בגלל שאריסטו לא הייתה לו מסורת, אז לא נקבל את ההוכחות שלו? נכון? כי הוא הלחיץ את עצמו לתרץ. אז אם כבר, אולי בעצם כל ההוכחות לא שוות כלום. אולי כל הוכחה היא חשודה בסובייקטיביות, בשוחד, לא יודע. אמר החבר, רגע, אתה עובר לקיצוניות הפוכה כבר. ומי הביא לנו מופת בשאלה הזאת? בשאלה הזאת אין מופת. אין הוכחה. אין הוכחה מדעית, הגיונית, פילוסופית, שהעולם תמיד היה. אין. הרב אומר, מורה נבוכים, יש הוכחות שהעולם תמיד היה. הוכחות לא 100%. ויש גם הוכחות שהעולם נברא, גם לא 100%. אבל ההוכחות שהעולם נברא הן יותר חזקות מההוכחות שהעולם תמיד היה. אז זה לא 100% ההוכחות שהעולם נברא? לא. אז איך אתה יודע שנברא? כי כתוב בתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. זה 100%. אבל הוכחות, הרמב"ם מודה, יש הוכחות לכאן ולכאן, רק כשהעולם נברא, יש הוכחות יותר חזקות. אמר החבר, ומי הביא לנו מופת בשאלה הזאת? אבל בשאלה הזאת, שהוא, האם העולם נברא, או העולם קדום, אין לנו הוכחה סופית. לא לכאן, ולא לכאן. אני לא נגד הוכחות, אבל פה אין הוכחות מדעיות. זה מסובך. אנחנו מוכיחים על עולמנו. הנה, פה העת נופל. אבל איך אני יכול להוכיח? אין לי כלים להוכיח מלפני העולם, בתוך העולם, או הנצח. זה לא. אבל עקרונית, חלילה לאל שתבוא התורה במה שדוחה מראה עיניים ומופת. התורה לא דוחה את העובדות ולא דוחה הוכחות. חלילה.
אבל תבוא בנפלאות, בשינוי המנהגים, בבריאת העצמים, בהפיכת עצם לעצם אחר, להורות על בורא עולם ויכולתו לעשות מה שירצה ואת שירצה. אנחנו מאמינים בניסים. אבל אנחנו לא שוללים את הטבע ואת השכל האנושי. מה שאתה מוכיח לי, 2 זה 4, אז אני מכבד. וגם עובדות, יש פה שולחן, יש פה שולחן. זה נקרא, אי אפשר להכחיש את המוחש. בגמרא. יש אדם, הוא נעלם. יודע אשתו, אלמנתו, יודע אם היא אלמנה או לא, אגונתו, בית הדין. לומדים גמרא, תוספות, מוכיחים על פי תוספות, שהבעל מת. בעלך מת, עצוב מאוד, את יכולה להתחתן. מזל טוב. תוך כדי זה נכנס הבעל. אז הוא טוען שוב, מה קרה? אמרו שאתה מת? לא, אני חי. תגיד, אתה חולק על רבנים? מי אתה בכלל? רבנים אומרים שאתה מת, ואתה טוען שאתה חי. כופר. הוא לא אותו, הוא לא חולק על רבנים. אי אפשר להכחיש את העובדות. אומרת הגמרא, אמרו בסיפור, אז יש קושיה לתוספות. אנו מקושיה לתוספות לא מתים. אז לא הבנו את התוספות, לא מה נעשה. אבל אפשר לעשות אותו מת. הרב, כן. אפשר להתפלל ערבית. לא, מה פתאום. השמש עדיין זורח. רב, תסתכל. אתה חולק על הרב? הוא לא חולק על הרב. אי אפשר להכחיש עובדות. הוא במשנה. האישה הזאת אמרת אני לא בהיריון. קריסה בין שיניה ואומרת לא בהיריון. אז אי אפשר להכחיש עובדות. גם אי אפשר להכחיש הוכחות חזקות. ברורות. אי אפשר להכחיש. אבל אנחנו מוסיפים למה שאיננו רואות, ואנחנו מוסיפים למה שיש הוכחות, גם ניסים וגילויים שמימיים. נגיד את הרמב״ם. המקורות שלנו, של הדעת, של החוכמה, הם שלושה. הניסיון, השכל והנבואה. הנבואה יכולה למסור דברים שהניסיון לא יכול. ניסיון, בראשית דבר האלוקים. אני לא הייתי שם. גם השכל קשה להוכיח. קשה לכאן, קשה לכאן. אי אפשר להכחיש, אבל אי אפשר להוכיח. והנבואה. הלוואי, יש אנשים מאמינים דברים שנוכחה לא זה, לא זה ולא זה. מאמינים, אם אני כואבת לך הבטן, ותוכל לגוזל לוטוס, אז תתברי. רגע, אתה ראית במו עיניך אדם שאכל בעברי? רואים? לא. יש הוכחות שכליות? לא. יש נבואה? לא. שלום. אני צריך להוכיח. אי אפשר סתם לומר כל מה שעובר לראש. אז או הניסיון, כמובן ניסיון, כן ראיתי הבן אדם, היה חולה, אכל אגוזי לוטוס והוא עברי. חכם בלילה, 90% מבריאים ממילא. אז איך אתה יודע שזה בגלל אגוזי לוטוס? צריך קבוצת ביקורת. צריך לקחת 1,000 אנשים עם מחלה, שלא מקבלים אגוז לוטוס. מה זה אגוז לוטוס? אני לא יודע, סתם המצאתי. 1,000 אנשים שקיבלו אגוז לוטוס, ולראות אם יש הבדל באחוזים. אם אני פה 80%, פה 80%, אז זה לא מועיל כלום. וגם צריך שהבן אדם
שחוקרים אותו, הוא לא יודע. כי אם הוא מאמין באגוז לוטוס, הוא יבריא יותר. ואם הוא כופר באגוז לוטוס, הוא חושב שזה מזיק, הוא יבריא יותר, אם לא ניתן לו. כלומר, האדם שמבצעים עליו הניסיון, נותנים לו איזה משקה, הוא לא יודע אם זה מאגוז לוטוס או לא. וגם החוקר לא יודע. כי החוקר, אם הוא חושב שזה מבריא, הוא רואה בן אדם, הוא בסדר, מכניס לרשימה. אבל בשביל האדם הזה הוא לא כל כך בסדר, הוא חסיר. ואם אדם כופר, לא, הוא לא בסדר, הוא רואה. צריך שהחוקר לא ידע. קוראים לזה מחקר, אקראי, מבוקר, כפול סמיות. אקראי. אתה לוקח קבוצה אקראית. לא שפה תיקח קבוצה, נותן להם גלוטוס, צעירים חזקים בריאים שגמרו את סל ויחידה מובחרת, ופה לוקח זקנים בני 90 וזה. זה לא אקראי. מבוקר. צריך לבדוק את הקבוצה הזאת, קבוצה הזאת, יש יותר. כפול סמיות, סמיות עיניים. כפול. החוקר והנחקר לא יודעים. אם יש לך מחקר אקראי כפול סמיות, זה נקרא ניסיון. אבל אתה לא יכול לומר, הבן דוד שלי לקח את זה והוא עברי. אני אמציא תרופה למחלה. מי שאוכל חתיכת נייר, זה נייר מיוחד, עשוי מצמח מיוחד, הוא יבריא. אבל אפשר לא יבריא. לא. כי 80% מהמחלות זה מבריא לבד. אז אני אבריא 80% מהאנשים. אבל אתה לא תבריא 20%. 5% יגידו. כנראה לא בלעתי טוב את הנייר. 5% יגידו. כי לא האמנתי. 5% יפחדו לדבר. כי יגידו להם, תגיד, אתה לגמרי פסיכי. פסיכי. הילדה שלך חולה, מכל היחיד לרופא, תן לך דחות נייר. אבל 5% יתקיפו אותי. רוצים לעשות נגדך תוכנית בטלוויזיה? יבוא 50%, ידברו נגדי. אבי, 80% ידברו בעתי. יבוא ילדה קטנה, הייתי יכול להוריד אותי וכולם יבכו. ועד שילמדו לספור, עד 80, זה מספר גדול, קשה לספור, אי הכי עשיר, מברך באמריקה. כי זה מעשה, הם לא יודעים ש80% ממנה מתחפים. עשר מחקר, אקראי, מבוקר, כפול סמיות. כי שאני אומר, הניסיון, הניסיון. מה זה ניסיון מוכיח? מי אומר שזה קשור? זה סטודנט שלמד באוניברסיטה, פילוסופיה של המדע. הוא אומר, אם יש דבר שמורכב משניים, מכמה גורמים, ויש תוצאה, צריך לבדוק מה הגורם. אז הוא שאתה וויסקי אנד סודה, קו לו הראש. אז יהיה חקירי. זה בגלל הוויסקי, ובגלל הסודה. אז הוא שאתה קוניאק וסודה. קו לו הראש. כשאתה ג'ין וסודה, קו לו הראש. אם כן זה בגלל הסודה. נכון, זה מדעי. זה בגלל האלכוהול שיש. אז כשעושים מחקר ורוצים לנטרל גורמים, צריך מחקר נכון. זה הניסיון. הניסיון זה לא ניסיון חד פעמי, אנקדוטלי. שראיתי ככה, במקרה אחד, צריך לבדוק הרבה מקרים, וצריך שכל, זה אפשרות שנייה, צריך הוכחות חזקות, 2 ו-2 זה 4, אתה ראית, לא ראיתי, אבל יש לי הוכחות, הוכחות פיזיקליות, מתמטיות, הוכחות, והנה בריאת העולם, בעד או נגד, אין הוכחה סופית,
לא בעד ולא נגד, תוכיח לי שהעולם נברא. כי אמרתי, כי אמרת קודם, יש לו סיבה. נכון, נכון, יש לו סיבה. כל דבר צריך סיבה, אבל אולי העולם הוא חומק, אולי זה בתוך העולם ולא לא. העולם נצרי, יש לך הוכחות שנצרי, תמיד היית, יש לך צילומים, עד אין סוף. איך אתה יודע? איך אתה יודע? לא יודע, אין לי הוכחות. יש דברים, יש הוכחות. והדבר השלישי זה הנבואה. והנבואה, השם דיבר. או השם עשה ניסים. השם יכול לעשות ניסים, אבל השם לא הולך נגד השכל וניסיון. דרך ארץ קדמה לתורה. דרך ארץ זה שכל טבעי. וגם מוסר טבעי. לא מדובר על שכל טבעי. התורה לא באה לסתור שכל טבעי. לכן, מה אתה אומר אם במופת יש הכרעה? אם יש הוכחות זה משכנע אותך? ודאי זה משכנע אותי אם יש הוכחות. כמובן, הוכחות טובות, אמיתיות. אבל מדובר על העיקרון. התורה היא לא דוחה מראה עיניים, הניסיון. היא לא דוחה את המופת, את השכל, אלא היא מוסיפה עוד קומה. אז יש קיצוניות אחת, לומר, הניסיון והשכל זה שטויות. מה זה שכל זה שטויות? שכל, יש לך שכל. אבל עובדות, עובדות, אל תיתן לעובדות לבלבל אותן. זה לא נכון. עובדות ושכל זה אמת. יש קיצוניות הפוכה, יש רק עובדות ושכל. אז יש רק עובדות ושכל. אין רוח הקודש, אין נבואה, אין גילוי מן השמיים, אין ניסים, לא באמת. יש יותר גבוה. אם כן, חלילה לאל. הוא אומר את זה פה, אומר את זה עוד פעם, בהמשך שאמרתי איפה. חלילה לאל שתבוא התורה במה שדוחה מראה עיניים. שהתורה תגיד, הנה, צריך אמונה, כן. פיל יש לו ארבע קרניים, כן, כן, והוא בצבע ורוד. אבל זה לא ככה. צריך להאמין. מה זה? אבל אני לא רואה את זה. הוא מופת, להוכחות. כמו שאחד אומר לי, תראה, יש לי בעיות, פרנסה וזה, יש לי יתרת חוב בבנק וזה. אמרתי לו, תראה, יש פתרון. תוציא פחות ממה שאתה מכניס. אז ככה לא תצבור חובות, וגם לאט לאט תחזיר חובות. הוא אומר, זה אני יודע. חשבתי, אולי יש לך סגולה. שאוכל להוציא יותר מה שאני מכניס ולא יהיה לחובות. מה הוא רוצה? אבל זה כך זה במתמטיקה. מתמטיקה זה לא הכל בחיים. אני יודע שמתמטיקה זה לא הכל בחיים ואני אוהב את הנכד שלי וזה לא מתמטיקה. אבל מה שיהיה בו... מה זה מתמטיקה זה לא הכל בחיים? אם אתה מוציא יותר ממה שאתה מכניס, אתה נכנס לחובות. מה זה הגיוני? היגיון זה לא הכל בחיים. אין לי מלדבר. הוא רוצה סגולה להפר חוקי הכפל, לא, החיבור והחיסור. נו, מה הוא רוצה? אבל הקדוש ברוך הוא יכול. מה עם אנשים שעושים כל מיני סגולות ואומרים תפילות, אז הם רואים שזה עובד, למרות שזה שטויות. אז צריך לראות, בוודאי זה עובד. כי 80% מהמחלות מתרפות לבד, זה מה שאמרתי. אנשים שהם עושים כל מיני תפילות, מה? אנשים שעושים מלות תפילות, חושבים שאם הם עושים ככה, אז זה לא טוב. אז הם טועים, מה אפשר לעשות? הם רואים שזה עובד, אז זה... אבל מה פירוש זה עובד? מי אמר שזה עובד בגלל האמונות התפילות? אולי זה עובד בגלל סיבות אחרות? אז צריך לבדוק, מה שנקרא, מה שהסברנו, מחקר אקראי, מבוקר, בידי, בכפול סמיות, זה בגמרא עבודה זרה נונה. חולאים רעים ונאמנים. חולאים רעים אני מבין. אבל מה זה נאמנים? מחלה נאמנה.
זה לא טוב שהיא נאמנה. אמרת הגמרא, יש אדם הוא חולה, על פי חוקי הרפואה הוא צריך להתרפא. והאדם הולך אל מחשב או עבודה זרה, והגיע היום שהמחלה תתרפא. עכשיו אם המחלה תתרפא, הוא יגיד, אה? זה בגלל העבודה זרה. זה לא נכון. על פי התהליך הביולוגי הטבעי, הוא צריך להתרפא. בלי שום טיפול. אבל הוא לקחתי. אז המחלה אומרת, אם אני אתרפא, יחילו לשם, עכשיו יגידו, זה בגלל העבודה זרה. לכן, אני לא אתרפא. לא, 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 את לא יכולה לעשות את זה. חולים רעים ונאמנים. צריך להיות נאמן בחוקי המדע. אז היא מתרפאת. ואדם שהלך ועשה טיפול עבודה זרה, אותו הלב הזה. משל, מה הדבר דומה, אומרת הגמרא? יש אדם, מפקידים אצלו כסף. הוא בנק. סומכים עליו. מפקידים בלי נייר. ואחד, הוא אף פעם לא סומך עליו. מחתים אותו על נייר, מחתים, טוב, הוא נעלב, חותם. יום אחד, הוא שכח לחתים אותו. אומרת לו אשתו של הבנק, אל תחזיר לו עכשיו, מגיע לו. הוא אומר, זה נכון, מגיע לו. אבל לא בגלל שהוא כזה, אני אאבד את נאמנותי. אותו דבר עם המחלה, אומרת הגמרא. אחר כך, עוד אומרת הגמרא, אני לא מבין. יש בן אדם, הוא חולה, הולך אל עבודה זרה, יש לו רגליים שבורות, יצא משם עם רגליים, תקינות, איך זה יכול להיות? אמר לו רבו, באמת אתה לא יודע? אם הייתי מת, הייתי נשאר עם השינה, אתה לא יודע מה שכתוב. אם ליליצים הוא יליץ, אם לענבים יתן חן, הרוצה להיטהר, מסיים בדו, הרוצה להיטמר, פותחים לו. רוצה להתאמן פותחים. הוא רוצה להאמין בשטויות האלה. הקדוש ברוך הוא נותן לו בחירה חופשית שיוכל לטעות בשטויות. גמרא, עבודה זרה. עכשיו מדובר עבודה זרה, עכשיו מדובר אמונות תפלות. מה פירוש הוא טוען? צריך להביא הוכחות. אם יש בגד עם קטן, ואתה משתמש במים שבירחתי, זה מנקה את הקטן. תראה, תנסה. הנה, אתה רואה? אבל גם אם לא בירחת, זה מנקה. תוכיח. אני יכול להוכיח, הנה, לא בירחתי, מנקה. אז מי אמר שזה בגלל אמונה התפלה? אולי יש עוד סיבות? אז זה שיטת האלימינציה. כלומר, מנסה בלי סיבה זו, בלי סיבה זו, בלי סיבה זו, בלי סיבה זו. כמו הוויסקי אין סודה. אז לכן אנחנו לא מכחישים מראה עיניים. אבל כמובן צריך הוכחה באמת. ולא מכחישים מופת, הוכחה. וזה באמת. בנוסף לכך יש מקורות שמימיים. ודרץ כאן מן התורה. יש הוכחות צריך להיות. אבל תבוא בנפלאות. ניסים. ושינוי המנהגים. המים להם חומה וכולו. בבריאת עצמים. חומה. או בהפיכת עצם לעצם. המים הם נוזלים ופתאום הם לא נוזלים. להורות על בורא עולם. ללמד אותנו. שבורא עולם הוא ברא את העולם. ואם הוא עשה נס ניסי הניסים לברוא את העולם, הוא גם יכול אחרי בריאת העולם לעשות כמה שינויים קטנים. לעשות מה שירצה ואת שירצה. ושאלת הקדמות והחידוש נעלמה. אבל השאלה אם העולם קדום או נברא, היא שאלה נעלמת. היא שאלה עמוקה.
היא שאלה שאין לנו כלים מדעיים לברר אותה. וראיות שתי הטענות שקולות. הרמב"ם אומר לא שקולות. יש יותר הוכחות שהעולם נברא מאשר העולם תמיד היה. הוא אומר שקולות, טוב, שקולות. ותכריע החידוש. אז איך אתה יודע שיש חידוש העולם? העולם נברא? הקבלה? מאדם ונוח ומשה ונבואה. אשר יותר נאמנה מן ההיקש. יותר נאמן מן ההוכחה. למה? איזה הוכחה? הוכחה, אתה יכול לטעות. אני לא יודע, מוכיח משהו, הוא מוכיח לא נכון. אבל קבלה ממשה. מאדם, מה זה ממשה? מאדם. השם אמר לאדם הראשון. אולי הוא טען, לא. כלומר, זה יותר ברור מההוכחה. אבל אנחנו מקבלים הוכחות. אבל מה נעשה אם תהיה סתירה? אם תהיה סתירה בין התורה ובין המדע. תשובה, אין סתירה. אבל אם, אין אם, אבל אם, אז אולי לא הבנת מה שכתוב בתורה. אולי לא הבנת מה שכתוב במדע. המדע אומר, העולם נברא, לא זכר כמה, 13 מיליארד שנה. השמש, 5 מיליארד שנה. כדור הארץ, 4.6 מיליארד שנה. ואחר כך אומרים, 1,700, 5,000 שנה. זה הבדל מסוים. תשובה. אני לא הבנת מה שכתוב בתורה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו וכו'. הקדוש ברוך הוא אומרים חז"ל מדרש. היה בונה עולמות ומחריב. בונה מחריב במשך 4 מיליארד 600 מיליון שנה. עד שברא את עולמנו. הוא עולם זה לפני 5,700. עולמנו. עולמנו עם אדם הראשון, ולא כל מיני מי שהיו לפניו, הומו סאפיינס, וניאנדרטלים, וזה פירי אדם. אז לא הבנת מה שכתוב בתורה, ולפעמים אתה גם לא מבין מה שכתוב במדע. המדע אומר אין בחירה חופשית. מה שדיברנו בצורה, למה אין בחירה חופשית? יש חוקי טבע. מה זה קשור? בגלל שיש חוקי טבע, הנה זה נופל. הנה, אתה רואה, אין לו בחירה חופשית. מדי שהעת אין לו בחירה חופשית. אבל אדם, יש לו מוח. יש לו מוסריות, יש לו נשמה. אתה לא מבין מה שהמדע אומר. ולכן, מה נעשה אם יש סתירה בין התורה והמדע? אולי לא הבנת מה שכתוב בתורה. אולי לא הבנת מה שכתוב במדע. ואם באמת יש סתירה. מלכותך, מלכות כל העולמים. ממשלתך בכל דור ודור. והמדע הוא חלקי. המדע על מה הוא בנוי? הוא בנוי. על מה שהוא רואה. והוא רואה את הכל. כל העולמים. יש במדע אינדוקציה. מן הפרט אל הכלל. מה הצבע של ברבור? ברבור הוא לבן. איך אתה יודע? כי ראינו אלפי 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 עשרות אלפי ברבורים, הם לבנים. ומניין לך שאין ברבור שחור? מאיזה שטויות? עד שהגיעו לאוסטרליה והיו ברבורים שחורים. אתה לא מכיר את כל כדור הארץ אפילו. אתה מכיר כל הכוכבים וכל העולמות. אז זה בנוי על מידע חלקי המדע. כן. המדע לא טוען ש... מה? המדע לא טוען שנוצרנו מהקוף, אלא התורה טוען שנוצרנו מהבוץ. המדע טוען שנוצרנו מן הקוף, והתורה שנוצרנו מן הבוץ. בוץ מארץ ישראל, אבל. בוץ מארץ ישראל
זה שווה יותר מקוף. אם זה קוף מארץ ישראל. אז זה סתירה. אבל אולי מה שכתוב, שאדם נולד מן הבוץ, מן האדמה, זה משל. ואולי הוא נולד מן האדמה, ואחר כך האדמה התפתחה, נשאו חיידקים, יותר משולחת, קוף בן אדם. אבל התחלה זה היה אדמה, מה שיקרא המרק הראשוני. האדמה היה זה. אז הוא באמת נברא מהאדמה, ובשלב מסוים נברא מן הקוף. לפני כמה מיליארדים שנים. אבל בהתחלה זה היה אדמה. האדם נברא מן הקוף. והקוף! מאיפה הוא נברא? הקוף מיצור יותר נמוך. ויותר נמוך, ויותר נמוך. חיידקים. שלטו פה חיידקים. 2 מיליארד שנה. והחיידקים איפה נולדו? ככה? זה תמיד היו? לא, זה חיידקים, אבל זה כימיה אורגנית. וכימיה אורגנית, מאיפה? אבל זה כימיה מינרלית. אדמה. חזרנו לאדמה. אז אתה לא הבנת מה שכתוב בתורה. מה אתה רוצה שיהיה לך קטלוג בתורה? כל מן האדמה עד האדם דרך הקוף רשימת מקולת. קיצור, דרך המקרא אומר הרמב״ם לדלג סיבות אמצעיות. שלמה בנה בית, הוא בנה בית, הוא באמת בנה בית, הוא הלך עם משפחת אל בנה בית. לא, הוא ציווה לאדריכל, שציווה למהנדס, שציווה לקבלן, שציווה למנהל עבודה, שציווה לפועל, שבנה. אבל מדלגים, נו. בקיצור. בקיצור, מהאדמה, זהו. ולא צריך כל הרשימה. אז אתה לא הבנת מה שכתוב בתורה. או אולי לא הבנת מה שכתוב במדע. אבל התורה היא לא סותרת. אם תהיה סתירה, זה נדיר. אחרי ניפוי ומיפוי, עיין שיחת הרב ציודה, אמונה ומדע. שיחת הרב ציודה 3. כנראה זה בקרך אמונה. יש קרך כזה. יש קרך אמונה. בקרך אמונה, שיחה אמונה ומדע. נדבר על זה. על לו יצויר שיש באמת סתירה. המדע הוא בנוי. על התצפיות שיש לו. אבל אין לו תצפיות על הכל, על כל העולמים ועל כל הדורות ועל כל... הקדוש ברוך הוא מלכותך מלכות כל העולמים. ממשלת דרך בכל דור ודור. המדע אומר אין דבר כזה, ארנב עם קרניים, שטויות. השם עשו ארנב עם קרניים. מה נעשה? איך המדע יכול להיות בטוח שאין ארנב עם קרניים? בשביל זה הוא צריך להביא כמה גדודים ולשחוק כל כדור הארץ. וגם הדורות שהיו. וגם הדורות שיהיו. וגם הכוכבים האחרים. איך הוא יכול להיות? טוב. סיימנו. ואף אם יצטרך בעל תורה להשלים ולהודות ביולי קדמון ועולמות רבים קודם העולם הזה, אין בזה פגם באמונתו, שעולם הזה קיים מזמן ידוע בראשוני אנשים, בו אדם וחווה. אפילו אם תהיה הוכחה שהעולם נוצר מחומר קדום, זה לא סוף העולם. כלומר, העולם חדש, אבל החומר הקדום, החומר היולי, הטוב ובו, הוא תמיד היה. וזה לא. זה ודאי לא נכון, זה לא נכון, אבל... זה לא סוף העולם, זה השקפה של אפלטון. אריסטו אומר העולם כמו שהוא, הכל. העכברים, הפילים, הכל היה. אפלטון אומר היה חומר ראשוני, נצחי, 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 בהאל, יריין אותו, סידר אותו, בנה אותו. גם זה כפירה. אותו דבר כפירה, ולא, פחות כפירה, פחות כפירה. אומר, זה לא. זה...
אפשר, זה פחות בעיה. אם יצטרך, זה לא נכון, אין הוכחה, אבל אם יהיו הוכחות שהיה יולי קדמון ועולמות רבים קודם העולם הזה, אין בזה פגם באמונתו שהעולם הזה קיים מזמן ידוע, העולם שלנו כזמן קדמי. אבל היה חומר גלם קדמוני. זה לא נכון. אבל זה פחות חמור. ופחות בעיה, וגם זה בעיה. טוב. עד כאן היום. בעזרת השם.